חוזר אלינו, שוב שלום לך, יגאל דילמוני מצטרף אלינו, סמנכ"ל מועצת יש"ע, שלום גם לך. הערב צפויה צעדה, אנחנו שאלנו בשבועות האחרונים נוכח פיגועי טרור איומים ונוראים, איך זה יכול להיות שהציבור, שאנשי הימין בעיקר, שומרים על איפוק יחסי, אם הייתה ממשלת שמאל אמרנו, הם היו יוצאים לרחובות, אז כנראה שגם הסבלנות של רבים מאוד בקרב אנשי ימין פקעה. כן, בדיוק הצעדה הזאת היא בעצם רוצה אולי להוכיח או להראות שגם לציבור הזה כבר נמאס. הם נתנו אשראי יחסית ארוך, חייבים לומר, לממשלה הנוכחית. מניין ולאן? אני לא זוכר בדיוק את הכיוונים של הצעדה עצמה, אבל באמת מה שהיא, אני חושב שמבחינת הנושא והחשיבות של היציאה אל הרחוב של הציבור הזה, אחרי שחייבים לומר, הרבה מאוד זמן נותן גיבוי להחלטות הממשלה. אנחנו ראינו גם החלטות אופרטיביות ממש בשטח, אם זה 80 מיליון שקלים להתיישבות ו-50 מיליון שקלים רק הבוקר לקריית ארבע. זאת אומרת, יש פה רצון לחזק את ההתיישבות, אבל כנראה ברמה הביטחונית זה לא מספיק. כן, יגאל דילמוני. אז קודם כל, מניין ולאן צועדים היום? שלום רב, הצעדה היום תחת הסיסמה עד כאן, באמת עד כאן. אנחנו כבר במשך שנה, יחד עם כל מדינת ישראל, סובלים מפיגועים. בערך 70% מהפיגועים מתרחשים במרחבי יהודה ושומרון, והחלטנו לזעוק ולהגיד עד כאן, אנחנו חייבים לשנות פה את המגמה. צעדה מתחילה בצומת הדוריים, שזה מרחק קצר מאוד ממקום הרצח של מיקי מרק, השם ייקום דמו. אנחנו צועדים כ-6 קילומטר עד היישוב עותניאל, ושם נקיים עצרת גדולה בהשתתפות חברי כנסת, סגני שרים, שר, שישאיר את השתתפותו. מי השר שמור? השר אורי אריאל. העצרת... היחידי? כרגע כן. אבל מכיוון שהצעדה הזאת התארגנה מאמצע שבוע שעבר, אנחנו מקווים שיהיו עוד שינויים, אבל האמת, ההשתתפות של השרים היא לא הדבר המשמעותי כאן. הדבר המשמעותי כאן שאנחנו אומרים לממשלת ישראל, שהיא ממשלת ימין, שאנחנו סומכים עליה שהיא יכולה לעשות את זה, שהגיע הזמן לשנות המדיניות. אז למה אתם מפגינים שם? למה אתם לא מפגינים מול משרד ראש הממשלה, מול בית ראש הממשלה, כפי שנהגתם אגב בעבר? ואני מניחה שלו היה ראש הממשלה עכשיו, למשל יצחק הרצוג, אז לא הייתם מהססים ומקיימים. אנחנו זוכרים צעדות שנערכו במרכז ירושלים, אל בית ראש הממשלה, אל משרד ראש הממשלה. כן, יש משהו מה שאת אומרת, שאם הייתה אדם ממשלת שמאל, לא היינו סומכים עליה שהיא יכולה לעשות מהלכים התיישבותיים. אנחנו תחת ממשלת ימין, אולי הממשלה הכי ימנית שהייתה אי פעם, אנחנו סומכים עליה שהיא יכולה לעשות מעשים התיישבותיים. לכן אנחנו צועדים בהר חברון, דווקא במקומות שרצחו ונהרגו שם יהודים, בגלל שהם גרים במדינת ישראל ובארץ ישראל, ובגלל שהם יהודים. דווקא שם אנחנו נצעד על הכביש בין בית חגי לעתניאל, שכביש שירו עליו הרבה אירועים, ושם אנחנו נקרא, הגיע הזמן לשנות את המדיניות. שינוי המדיניות... אבל זה נשאר את הפגנה מגזרית בסופו של דבר. אני, גם שרי הממשלה וגם משרד ראש הממשלה מכירים את הצעדה. מכירים גם את מאחורי הקלעים של הצעדה, ומבינים... מה זה מאחורי הקלעים? הצעדה הזאת היא התחלה של מהלך לקריאה לממשלה לשנות כיוון. אנחנו הבנו... איך אתה מסביר את זה? מעניין אותי לדעת מה ההסבר שלך ושל חבריך בהנהגת מועצת יש"ע. איך אתם מסבירים את העובדה שיש פה ממשלה, כמו שאתה אומר, הכי ימנית שהייתה פה בשנים האחרונות, ובכל זאת היא לא מצליחה לעמוד ביעדים שהיא הציבה לעצמם, או באותם כרטיסי כניסה לממשלה שהם, על גביהם בעצם הם נבחרו, שזה ההתיישבות, שזה החלת הריבונות, שזה מיגור הטרור, מיתות חמאס, ועוד כהנה וכהנה סיסמאות, שבשמן הם הלכו לבוחר הישראלי וביקשו את האמון שלו. שמי, אני אומר לך את האמת, אני לא רוצה להסביר אותם. אני ממש לא רוצה להסביר את הממשלה. אנחנו באים בדרישות לממשלה. אנחנו חושבים שהממשלה עד עכשיו נקטה בצעדים ביטחוניים ראויים, אפשר קצת יותר. אנחנו שמחים שהתחילו לפעול עכשיו חזק נגד ההסתה ונגד המסיתים. אנחנו חושבים שבצד הביטחוני מדינת ישראל פועלת בצורה טובה, ויש עוד מה לעשות לשפר בעניין הזה. יש צד אחד שממשלת ישראל... באמת, עשרה חודשים של אינטיפאדה, ואתה חושב שמדינת ישראל או שממשלת ישראל עשתה כל שלאל ידה על מנת... מהיכרות שלנו עם מה שקורה בשטח, כן. אנחנו חושבים שמבחינה ביטחונית יש טיפול הולם, סביר, אפשר יותר... אפשר... כלומר, המציאות הזאת שיש, אני לא רוצה לקרוא לזה טפטוף, אבל שיש פיגועים אחת לכמה זמן, כולל פיגועים מאוד קשים שקשה להתמודד איתם,
זה בעצם הסטטוס קוו שממשלת ישראל יכולה להעניק לאזרחי מדינת ישראל? מצוין מה שאת שואלת, כי חסרה פה פונקציה במשוואה הזאת של הלחימה בטרור. הפונקציה השנייה שחייבת להיכנס בתוך הלחימה בטרור זה מהלך התיישבותי גדול. הטרור הזה מונע מתקווה שהוא יוכל לגרש אותנו מכאן. עוד פיגועים, עוד טרור, הוא ראה שזה קרה בלבנון, הוא ראה שזה קרה ברצועת עזה, הוא אומר אני אלחץ עוד טיפה ואני אקבל, אני אקבל את מה שאני רוצה, גם בלי הסכמים וגם בלי מהלכים מדיניים. ואנחנו אומרים, חייבים להשלים את המהלך הביטחוני במהלך התיישבותי. זה חייב לבוא עם תנופת פיתוח אדירה בהתיישבות, להסיר את כל החסמים של ההקפאה התכנונית שקיימות היום ביהודה ושומרון. יש אלפי בתים שמחכים רק לאישור וחתימה של ראש הממשלה. ואם הממשלה תשלים את המהלך הזה ותעשה צעדים התיישבותיים של מהלך של בנייה גדול, פלוס התחלה של החלת ריבונות, אנחנו קוראים להתחיל את זה במעלה אדומים, אבל זה מעלה אדומים תחילה, אנחנו נעקר את התקווה שהם מגרשו אותנו חס וחלילה מהאזור הזה, ואז זה בצירוף עם המהלך המדיני והמהלך הביטחוני, זה יגדע את הטרור, ואז המציאות הזאת של טפטופים, כמו שאת אמרת, היא תיפסק, ולא מספיק רק מהלך ביטחוני. זאת הטענה שלנו, וזה מה שאנחנו הולכים לקרוא היום בעצרת. ואם לא? תראה, יש לנו עוד דברים, בהמתחתנו מה שנקרא. אנחנו יודעים לעשות עוד דברים. אנחנו עוד לא שברנו את הכלים. זאת אומרת, לא נשברו עדיין הכלים. היחסים שלנו עם ממשלת ישראל הם יחסים של אנחנו דורשים מהם, ואנחנו מצפים שהם יזרמו איתנו וילכו איתנו ויקבלו את דרישותינו. אם לא, יש לנו עוד דרכים ללחוץ עליהם. מספיק המדיניות הזאת שמקפיאה אותנו, שעוצרת את ההתיישבות. ורק שר אחד מזדהה עם המסר הזה? רק אורי אריאל? שמי, אנחנו שמענו שבוע שעבר סט של שרים. אז איפה הם? כחלון, אלקין, בנט, קאץ, ישראל קאץ, ואני בטוח שיש עוד כמה כאלה שתומכים בנו ואולי לא רוצים להתבטא בכל רם. אז למה הם לא באים? מי שמגיע לצעדה כן או לא, זה פחות, זה באמת לא, אני אומר מראש, זה לא האישו המרכזי שלנו. התמיכה והעזרה שלהם בלחץ על ראש הממשלה ועל שר הביטחון, לאשר את תוכניות הבנייה שמחכות ולעשות מהלך התיישבותי משנה מציאות, זאת הדרישה שלנו. איגל, אתה ב-2014 רצת מטעם מפלגת הבית היהודי, ויש שני נציגים של המפלגה שאתה רצת ממנה בקבינט, השרה שקד והשר נפתלי בנט, ואלינו את השאלה הזאת בעבר, אולי נשאל גם אותך, השר בנט יודע לעשות, אתה יודע, להקים מאומות כשצריך, היה את העניין של המזכיר הצבאי בקבינט. למה לעניין הזה, שעד שאין באמת ביטחון, שהוא ביטחון מספק, ואתה אומר גם בעצמך שזה לא ביטחון מספק, או לצורך העניין הבנייה ביהודה ושומרון, למה הוא לא, אתם אין לכם איזושהי דרישה מכם, אל השרים שלכם שיושבים בתוך הממשלה הזאת, לומר להם, תתחילו להזיז את הדברים בצורה שאתם יודעים לעשות, ולא בנימוס. אז קודם כל יש, דרך אגב, זה לא משנה מה עמדותיי האישיות ובאיזה מפלגה אני התמודדתי, אנחנו מדברים עכשיו בשם ההתיישבות, ולא משנה לי אם אני מדבר מול הליכוד, מול ישראל ביתנו, או הבית היהודי. זה קצת כן משנה, כלומר, כי הם באמת הנציגי ה... אני נציג של מועצת יש"ע. ומועצת יש"ע פועלת עם כל המפלגות, אנחנו נפעל גם עם מפלגת מרץ, אם מפלגת מרץ תתמוך בחיזוק ההתיישבות. זאת אומרת, זה לא משנה לי איזה מפלגה כרגע, לצורך העניין. אנחנו מחפשים את הפרטנרים שלנו לקידום וחיזוק ההתיישבות ביהודה ושומרון. אנחנו מעריכים שנמצאים בליכוד, בישראל ביתנו, בבית היהודי, בשס, בצל כחלון. אנחנו, מהם אנחנו דורשים את הדרישות שלנו. וכן, אנחנו דורשים את זה גם בישיבות סגורות, גם בישיבות פתוחות. הם יודעים בדיוק את מה אנחנו דורשים. אנחנו לצערנו מצליחים בצורה מעטה מאוד לקדם את האינטרסים שלנו. למה? אני לא רוצה להסביר אותם. אני חושב שהם חלקם מונעים מכל מיני אינטרסים אחרים, או שהם חוששים. אני חושב, לדעתי נתניהו אומר את זה, הוא חושש מהמהלך של האמריקאים, מהיוזמה הצרפתית. השרים מתיישרים, גם השרים של הבית היהודי. אני לא רוצה אבל להסביר את אני לא רוצה להסביר את נתניהו. יש לו סט של דוברים ואנשי הסברה מצוינים. אנחנו כהתיישבות, תפקידנו, ואנחנו נמצאים בנקודת זמן מכריעה. תפקידנו עכשיו כהתיישבות לחזק את ההתיישבות. למה עכשיו? להפוך אותה לבלתי הפיכה לטווח הארוך. אבל למה עכשיו? בגלל הפיגועים? בגלל שאתה חושב, אתה חושב שזה פורט על הנימים ועל הרגשות המאוד סוערים גם ככה, ולכן אתם רוצים לנצל את למנף את הדבר הזה, שזה נשמע נורא כשלעצמו, כי אי אפשר למנף קורבנות של פיגועי טרור. שאלה מצוינת, היא קשה גם לי, אני אומר לך את האמת, היא קשה גם לי. אבל אני אומרת, אם
זה מה שאתם מצפים מהשרים שלכם. הרי הממשלה הזאת כבר... שנה. היא כבר יותר משנה. שנה, בוא אני אספר לך. כמה חודשים. בסדר, במאי, ואנחנו כבר ביולי, והכנסת הזאת נבחרה במרץ, לפני שנה וחצי כמעט. איפה הייתם כל הזמן הזה? לא, בוא, אנחנו גם הייתי פה, וגם היינו בעוד הרבה מקומות. כן ניהלנו מאבק נגד ההקפאה. יש כל הזמן מהלכים כדי לשבור את הקפאת התכנון. הייתי פה גם כמה פעמים ודיברנו על זה. אנחנו פועלים בתחום הזה כל הזמן. זו אחת מהאג'נדות הכי חזקות של מועצת יש"ע בטיפול בזה. אני מסכים איתך שהחיבור הזה בין פיגועים לבנייה, יש בו משהו בעייתי. כי אנחנו צריכים לבנות גם בלי קשר לפיגועים. מדיניות של ממשלת ישראל, ממשלה ימנית כזאת, היא צריכה להיות לבנות ולפתח את ההתיישבות ולהפוך את ההתיישבות ביהודה ושומרון לבלתי הפיכה. זה לא קשור אם יש פיגועים או אין פיגועים. אתה יודע, תמיד עכשיו, אומרים, אל תפגעו על אדם, אבל אתם, אני אעשה איזה פרפרזה, לא, אבל את בעצמך לא אומרת. פשוטה על הדבר הזה. אתם רוצים לבנות על אדם. לא, אנחנו, או, אני אומר לך שזה אמירה קשה, אבל גם את בעצמך אומרת, איך ממשיכים הטפטופים האלה ולא מפסיקים? ואנחנו, ההסבר שלנו הוא הסבר של הציונות לאורך 100 שנות, 120 שנות ציונות. זה מה שעשתה הציונות כל הזמן. תשובה ציונית עולמת לניסיונות לגרש אותנו ולזרוק אותנו מארץ ישראל, תמיד הייתה בנייה והתפתחות. בדגניה, בנהלל, בתל חי, בתל אביב, באילת, במצפה רמון, וגם באריאל וביותניאל. אז אני רוצה לשאול אותך ממש לקראת סיום. בעבר הייתה דלת פתוחה אצל ראש הממשלה לראשי מועצת יש"ע, בוודאי ראש הממשלה בנימין נתניהו, גם ראשי ממשלה קודמים. האם הייתם איתו בהידברות? האם המפגשים האלה שמתרחשים עת לעת בין הנהגת מועצת יש"ע לבין ראש הממשלה עוד נמשכים? תראה, מועצת יש"ע כקבוצה, הפעם האחרונה שנפגשה עם ראש הממשלה הייתה לפני, נדמה לי, יותר מחצי שנה כקבוצה. אבל המגעים נמשכים בכל מיני רמות, והדרישות שלנו עולות על הפרק בכל מיני רמות. ראש הממשלה מכיר את הדרישות שלנו. והפעולות שלנו בשטח היום, כמו היום, הן פעולות שנועדו להעביר, חבר'ה, אנחנו דיברנו, הסברנו, ביקשנו, יש לנו אג'נדה, אנחנו עכשיו עוברים לשלב של המעשים. אני מעריך שיהיה לזה תוצאות, ואם לא יהיה תוצאות, אז אנחנו ניפגש פה ונדבר על עוד דברים שאנחנו יכולים לעשות. יגאל דילמוני, תודה רבה. אליך, יניר.